זה סיפור על ילד רחוב שלא למד דרך, למד רק ללכת מכות ולקנות, כי אין כבר אנשים טובים באמצע הדרך. ההפך, היום הורגים בשביל כסף, חלה שממכרת לנייר, שיש לך הרבה אתה נהיה מאושר, אבל את הפירוט לזה שכחת מזמן. כבר נתן נרקומן על קש מזומן, זכות נראה כאילו אין לך עוד מיץ, מזריק עוד שק ואיזה שקל אל הקיץ, הכל פתאום נראה אותו דבר. מחרת את החיים שלך בשביל גודל של מספר וכלום לא נשאר, פשוט רצית עוד ולא ידעת למה, שהיה לך כבר הרבה מאוד רצית פי כמה. שטרות מקיר לקיר מתחת השקטים ושבע חוץ נהיה קריר, קפלת מבפנים. ודערות שפותח, לעולם לא מוצלח, מזרוד ומוכרח, על כתף החצתן, על כתף שני המלאך, לא נוכח, הוא נוצח, 69 מהפך, המכרס מחזיק איתך, מוכן לפעולה, חי באשליה, יותר נכון בהשאלה, לא נותנים לך תיקח, מרביצים לך תרצח, 16 מלון לנער, הבלתי מנוצח, טיפש, רק חשב שהוא יחיה לנצח, הוא לא ציפה לקבל את הכדור במצח, סקירות ודמעות, אתם כבר רוצים, סיום בלילות, ילדות של החבר סונות, כולם חמומי רוח, מסגי כוח, עוד בנוח, מוכב שרק התחיל לברוח, אל תגיד חבל, עוד ילד קרימינל, גמרת האוניברסיטה של החיים עם כוח זן. המים עם עיניים גדולות, אין בנות, אין כסף, אין איפה לחיות, אין כס, זהב על הצבא, שופרו נהיה נס, וכל העולם תופס ממחת דיסטנס, השמיים הם הגבול, וכמה שתקרוץ אתה לא תגיע, אבל קדים מחבלים מוריד לי להזיע, הרי לכל דבר יש מחיר, אפילו לחיים, רק תראה מזומנים, אני אמרתי זה לא מונופול, אתה תיפול במחלה הזאת, לא נלחמים באף כמול, פתאום קוראים דברים מתונים, טלפון ריקט, צעדים עוד מהבבים, אתה בסרטים. כסף קל קיים רק בסרטים, בפנטזיות ולעיתים גם בעולם הפשע, הסריטה שלך ניתה ממש פצע, קוראים לתאוות פצע.